בהשראת החנוכה, מעוז צור ישועתי לך נאה לשבח. שבחי מעוז של להקת פיקוד דרום. את השיר הזה כתבה נעמי שמר בעקבות סיור שערכה בקו התעלה, ובעקבות מפגש שהיה לה שם עם החיילים ששירתו בקו והחזיקו את הקו. השנה 1972, להקת פיקוד הדרום, הסולניות, עם הגב אל המצרים, בצד השני בתעלה. שימו לב. מעוז צור ישועתי לך נאה לשבח, הרחק הרחק ליד ביתי הפרדסים נתנו ריח. אבוא במנהרות ובמצדות ובמערות ובנקרות צורים ובמחילות עבר, אשם בלב הלילה דרוך בחרישי, צופה בי מבקש נפשי. לב הלילה דרוך בחרישי, צופה בי מבקש נפשי. ישועתי מבצר עיקש וקישה, עצי שקד ליד ביתי עומדים בלובן פורח. אבוא במנהרות ובמצדות ובמערות ובנבנות צורים ובמחילות עבר, אשם תמיד הטלוויזיה מלווה את ההיסטוריה, והנה פעם אחת שבה בעזרת חג החנוכה הטלוויזיה, אנחנו, הם, שהיו כאן לפנינו, עשו היסטוריה. חנוכה 1977, בדיוק לפני 30 שנה, שבועיים לאחר ביקור הנשיא סאדאת, מגיעים אהוד יערי ואלכס ילדי לקהיר. הצילומים שלהם מגיעים לירושלים, שר החוץ משה דיין בתחילתו של המסע ומתן, מורה לרשות השידור לא לשדר את התמונות האלו. ואז מוטי קירשנבאום, סיפור שכבר הוגד בכמה וכמה הזדמנויות, מחליט החלטה יוצאת דופן שבעצם הביאה לאפשרות לשדר את הדברים האלו. הוא אומר להם, לכו לבית הכנסת, נראה מי לא ישדר את זה. הנה. ברוך אתה אדוני אלוהינו מלך העולם, אשר קידשנו במצוותיו וציוונו להדליק נר של חנוכה.